הוא נולד וגדל בירושלים, בנם של יעקב וז'נט. כילד היה מאוד שקט, לא מקובל ומלא בדמיונות. לימים הוא גדל להיות ליצן הכיתה, ואחרי הצבא עבד כליצן במהולדת. כבר 16 שנה שהוא כוכב ילדים אהוב, עם סדרות, סרטים, הצגות בתיאטרון. הוא נשוי למיכל ויש להם 7 ילדים. ערב טוב, יובל שם טוב, או בשם הבמה, יובל המבולבל. זה אני, ערב טוב. זה אתה, מה נשמע? נפלא, חוץ מההצגות בתיאטרון, אז באמת הכל נכון. שמה? שאין הצגות תיאטרון. אין, אה? הוא כן, חסר. חסר לך? חסר, את יודעת, זה המהות, לעמוד על במה ולשמוע יובל המבול. בזום יש דילי. היום זה כן, זה יובל המבול, לוקח זמן. בל. כן, זה לא פשוט ל... כן, אבל זה גם מאתגר, תקופה מאתגרת. תקופה מאוד מאתגרת. אתה צריך להמציא את עצמך, לחשוב מחדש. נכון. להיות יצירתי. מגלה דברים שלא ידעת, שאתה מסוגל אליהם, ודברים שאתה גם אוהב פתאום לעשות עוד דברים בהמשך למה שתמיד עשית. כמו מה? כמו למשל, גיליתי עכשיו דבר נפלא. אני שורג סתם. שזה, כן, לא. גם הופעות זום, יש לזה קסם מיוחד. כן, וגם הופעות פרטיות. נכון. בבתים, חזרתי אחורה למקורות, לימי הולדת, פתאום אני בבא, אני רואה את הילדים ולא הם לא בחושך בקהל, וזה קסום וזה נפלא. כן, יש בזה משהו אחר, אין ספק. ואם אני חוזרת לך קצת אחורה, אז בסדר, אז קודם כל, יובל המבולבל זה בעצם אתה. כן, יובל המבולבל זה... אתה מבוסס כילד. מבוסס על יובל שהיה ילד, שהילד מבולבל. שהיה ילד שחיפש לדרכים להתמודד עם מציאות לא קלה. של שכל מה שהוא רצה זה שיואהבו אותו, מאוד פשוט. והיום שאני כותב, אני יוצר, אני ממש כותב לאותו יובל שרוצה שיחבקו אותו, רוצה שיואהבו אותו, רוצה שהוא שיסתדר בעולם הזה, ולא תמיד הכל מצליח והולך. הייתי ילד מאוד באמת מבולבל, הייתי כל מה, מפוזר כאילו? מפוזר, שוכח דברים. הפרעת קשב, מה שנקרא? הפרעת קשב, היו מדברים, יובל, רק בפעם ה5, מה? כי מה, היית מדמיין דברים? היית בעולמות? הייתי בעולמות של דמיונות. הייתי מדמיין שאני גיבור על, ודמיין שאני על במה ואוהבים אותי, ושאני בטלוויזיה. שאני מר עגבנייה. כן, גם. והנה, היום אני חי את החלומות. וכשאתה אומר שזה היה מציאות לא פשוטה, מה היה לא פשוטה? חוסר אהבה של הילדים, חברתית? אז אני אגיד לך, זה בא לידי ביטוי בשני דברים עיקריים. דבר ראשון, היו לי מאוד, ראיתי מה יש לאחרים, ורציתי. כמו משחקים ובגדים ומעמד ושאוהבים אותם ומקובלים בחברה. ואני תמיד הייתי שונה, אחר, מופנם, והרבה צחקו עליי, גם קצת הרביצו לי מכות אחרי בית ספר. אתה יודע, אתה חלש והשונה תמיד ככה נוח. ילדים יהיו תמיד ילדים. אבל היום בדיעבד אני שמח שכל זה קרה. זה פאזל גדול ש... כי אתה בעצם יוצר מתוך המקום הזה. אני יוצר מתוך המקום הזה, אני מודע. לילדים שנמצאים היום במקום הזה, ונותן להם את הכוח. רק מי שהיה במקום הזה יודע בדיוק מה הילדים האלו עוברים, וככה אני יכול לדבר אליהם, לפנות אליהם, הם מבינים אותי. אז אם ילד שגדל ככה, שחברתית הוא לא מקובל, ושבאמת לא פשוט בתור ילד, מתי בעצם אתה מגלה את הביטחון? אולי את הכישרון תמיד ידעת, אולי בבית תמיד הצגת, אבל את הביטחון לעמוד על במה. אז תראי, זה התחיל מזה ש... רציתי להופיע כדי שיאהבו אותי. משהו מאוד אגוצנטרי, לא היה בזה שום לתת ולהעניק לאחרים. ורק אחרי הצבא, אני חושב, שהתחלתי ממש... כי בתיכון ובבית ספר תמיד הייתי הליצן של הכיתה, שוב, כדי שיאהבו אותי. אבל רק אחרי שהתחלתי לעסוק בזה, והתחלתי לראות את ההשפעה שיש על זה, על ילדים אחרים ועל הקהל שלי, פתאום הבנתי שזה לא רק בשבילי, יש פה שליחות מסוימת, ופתאום אתה מגלה את המהות שלשמע כל מה שקרה בעצם קרה. הכל היה הכנה אחת גדולה כדי שאני אוכל לתת ולהעניק כוח לילדים. אבל הבית שגדלת בו, הוא היה בית חם, אוהב... אז זה מחולק לשתיים, יש אמא ויש אבא. כן. שזה מצוין, אמא תמיד תמכה. הייתי מצחיק את הילדים בכיתה, הייתה עושה לי תיאטרון בובות, תופרת לי בגדים, הייתי מופיע, הייתה... איתך בזה? כן, ואבא זה, מה זה השטויות האלה? תמצא מקצוע, תעבוד, תלמד, תתפרנס וכולי. שזה דבר מצוין, כי אתה צריך את שני הדברים, אתה לא יכול להיות רק עם החלומות, צריך גם להיות
עם הרגליים על הקרקע, ובאמת יצאתי כזה שילוב של השניים. ואז צבא, אתה חלמת על להקה צבאית, וממש לא בלהקה צבאית. קודם כל התקבלתי ללהקה צבאית. אבל בגלל שהיית עם קרבי, נכון, פרופיל קרבי. נכון, אחרי שהתקבלתי, ואמרו לי שהתקבלתי, אמרו לי, רגע, שנייה, יש לך פרופיל קרבי, אז... בעיה. אז ואז לקחו מישהו אחר, לקחו את גיל סעסובר. סגרת איתו חשבון כבר מאז? בטח, אצלך בבית זה. גדול. אנחנו לומדים את תורה ביחד עכשיו. אבל תמיד שראיתי את גיל סעסובר, אמרתי לעצמי, הוא לקח לי את התפקיד, זה לא בסדר. ולימים הסתבר שדווקא בגלל שהייתי ביחידה קרבית, למדתי שם כל כך הרבה דברים על עצמי, וגם איך לקדם את עצמי ואת הקריירה. מה זה, זה לא שהיית בצבא, אתה עוד חתמת, אתה כאילו היית כל חולחן נכנסת לזה. כן, נכון, הייתי קצין, הייתי בקבע, הדרכתי בית ספר לקצינים. כי פתאום גיליתי על עצמי דברים שלא גיליתי על עצמי, לא ידעתי שהם קיימים בי. אני לא יכולה לדמיין אותך מפקד. אני יודע. אני לא יכולה. זה די דומה, אתה עומד על במה, אתה עומד מול חיילים, אתה אומר להם מה לעשות, ואתה... היית רציני? אני חושבתי רציני. היית רציני? הייתי מאוד רציני, כן. אבל זה היה סוג של חצי משחק, חצי, אבל באמת, אתה יודע, מתעסקים בדברים חשובים, שזה להגן על המדינה וחיי האדם, ודברים שבאמת אפשר להקל בהם ראש. ובתקופה היא הילד נעלם? הילד היה, כן, קצת השקפתי אותו לישון, כן, היה מוקפא בפריזר. אבל... אבל השירות שלך לא היה שירות פשוט בכלל. לא. אתה חווית שם חוויות לא פשוטות. אין מה לעשות, כמו... קיבלת החבר. כל בן אדם ש... שירת שירות קרבי, כל אחד יש לו איזשהו ניסיון כזה או אחר מאיזשהו... אתה יודע אם זה בלבנון או בשטחים או בצבעים הקשים שאתה עובר, והייתי בטבח במערת המכפלה, והייתי בשטחים. אני רוצה לעצור איתך רגע בטבח הזה. אוקיי. כי כשאני... זה היה כבר מזמן ששמעתי שבאמת נכחת בסיטואציה הזאת, בטבח הנוראי הזה. כן. ולהיכנס ולראות כי... זה נראה לי, זהו, כל החיים זה, התמונות כן, האלה זה לא ייעלמו. לא, לא ייעלמו לעולם. דברים שאתה רואה לפעמים בסרטים... זה מזכיר לך? אתה יודע, לא. כשאתה רואה דברים בסרטים, זה סרטים, זה לא שזה סרט. אבל כשאתה חווה, אתה רואה את זה בעיניים שלך, זה משהו אחר לגמרי. לראות גופות ולראות דם ולראות המוני אנשים פצועים ו... ומעמיסים אותם אחד על השני, ואני זוכר תמיד, זה קרה בבוקר, וה... הקליעים עשו חורים בגופות של האנשים, ואתה רואה את העדים יוצאים מתוך חורים, ממש עדים חמים של הקליע. זה כל מיני דברים, וכאילו אתה רואה את זה, וגם אתה רואה את זה במין קלוז-אפ כזה, אתה... וזה מראות שמאוד משפיעים עליך, וזה מאוד לא קל לצפות בזה, ולראות את זה, ולחוות את זה, אבל זה גם נותן לך איזשהו סוג של חוסן מסוים, ו... פרספקטיבה מסוימת על החיים, אתה מוכיר את החיים, אתה... מה חוסן, יובל? כל החיים שלך חטפת מכות, בתור ילד לא אהבו אותך, זה גם עכשיו עוד חוסן. כמה חוסן אתה צריך, בן אדם אחד? לא, לא, אתה יודע. מסתבר שאני הרבה יותר חזק ממה שחשבתי גם. כי על פניו אני אהיה יובל, מצחיק, עושה שטויות, מבולבל, ליצן, ואתה כן חווה דברים לא קלים, גם בילדות, גם בצבא, גם בקרה, גם בחיים האישיים, ו... איך אומרים, הכל זה ניסיונות בסופו של דבר. ממש. וגם זה בחירה, את יודעת, אתה יכול לבחור האם מתוך הדבר הזה אתה נופל ושוקע, או להפך, מתוך זה אתה צומח וגדל. אתה מרגיש שזו בחירה? כאילו, אני באמת תוהה, כי זה, אתה עומד על איזושהי נקודה, ואתה רואה איזושהי סיטואציה, ויכול להיות שהנפש שלך כבר עושה איזושהי פעולה שאין לך שליטה עליה. אז אני אגיד לך משהו יפה ששמעתי לא מזמן, שהנשמה... בוחרת את החיים. נכון. נכון? נכון. איזה דבר נפלא, זה הנשמה בוחרת את החיים. עכשיו, איזה חיים היא תבחר? כמו שאומרים לבן אדם, בוא תשחק משחק מחשב. איזה רמה תבחר? עכשיו, אף פעם לא תבחר רמה קלה, כי זה לא כיף. נכון? גם לא קשה מדי. גם לא כיף. נכון, גם לא כיף. אבל כן משהו שמאתגר אותך. תמיד אני חושב על זה שהנשמה שלי בחרה את החיים האלו, עם הקשיים האלו, כדי... לנצח את המקומות האלו. עכשיו, אם היא בחרה בחיים האלו, אז זה כל קושי הוא בעצם קושי שהוא מאתגר, אבל שאפשר לעבור אותו. וגם אם לא מצליח לעבור אותו, זה יגיע שוב הניסיון, ובסוף אני אצליח לעבור אותו. עכשיו, אם אתה מסתכל על זה ככה, זה משמח. כן. כי, אתה יודעת, רק מתוך... זה ממש לסדר את המחשבה, ואז מגיעים לשמחה, שזה אותם אותיות. בדיוק, נכון. ואיך החזרת את הילד? את הילד הזה שאמרת לו בצבא, אוקיי, אתה באיזשהו פריזה. ואז השתחררתי מהצבא, ואז היה מצחיק שיצאתי לחפש את עצמי.
הם תמיד עושים להודו, לצפון, לאמריקה, איפה נסעת? יצאתי לאמריקה, עבדתי בסוכנות, הייתי מדריך בקייטנות שם, ואז טיילתי באמריקה, ויום אחד הגעתי לטקסס, והיה יום שבת, ואני הולך לכזה בחור בטקסס, ואני רואה בית כנסת, ואני אומר, שבת, יהודי. בית כנסת, קדימה. להיכנס, לא? יאללה. ואני נכנס, ואיך שאני נכנס לבית כנסת, אני שומע את החזן אומר, יובל! עכשיו אני כזה, מה? מה, קראתם לי, מה? ומסתבר שבדיוק פרשת השבוע, שהוא קרא באותה שבת, זה הפעם היחידה בתורה שמוזכר השם יובל. מדהים. עכשיו אני נכנס, שומע יובל, וזה נכתב בהקשר שבדיוק היה קין, שהוא היה אבי עובדי האדמה. כן. כן, והבל, רועי צאן, נכון? כן. אבי ויובל היה אבי כל תופס כינור ועוגב, הוא היה אבי המוזיקה והנגינה, ואני כזה. הוא היה משעשע והוא היה משמח את כולם. ועכשיו אני כזה, אז תכף אנחנו נדבר על השלב הזה, על המעבר הזה של הלשמח. אנחנו נצא להפסקת פרסומות קצרה, ומיד כשנשוב יובל יספר על פרשת הסמים שנקלע עליה בשיא ההצלחה, ובעיקר איך הוא מצליח היום להסתכל על הכל בחיוך. אנחנו כבר חוזרים, אל תלכו לשום מקום. חזרתם אלינו, אני כאן עם יובל. אז באמת, כמעט 10 שנים עבדת כליצן, במהולדת, ושימחת וזה, ואז אתם החליטים לעשות, אתה ואשתך, קלטת DVD, לוקחים את הכסף, חסכונות, זה... מאיפה בא הרעיון? מה לעשות? במשך 10 שנים את עושה ימי הולדת, ושם באמת למדתי מה הילדים אוהבים, ממה הם צוחקים, והרגשתי כבר מספיק בטוח כדי לעבור לשלב הבא, להגיע למסך, ואחרי שכולם אמרו לי לא ולא ולא ולא, כל הזמן הלכת למפיקים, ואומרו לך, לא, לא, לא. עשיתי לאודישנים למפיקים, ויש לי רעיון שהיא קלטת, ולא תודה. ואז באמת, אתה מגיע לצומת דרכים, שאתה צריך להחליט האם לוותר על החלום, ולהמשיך לעשות ימי הולדת, או לעשות צעד. והתמזל למזלי שהתחתנתי עם אישה נפלאה, שהיא דווקא דחפה אותי לזה, אמרתי, אולי נוותר. אמרתי, השתגעת, ואז כל החיים אתה תחיה בהרגשה מה היה קורה אם עדיף לנסות ולהיכשל, נכון. מאשר לחיות במה היה קורה אם. בוא ננסה. אבל זה לא רק לנסות, זה לא עכשיו שאני אומר, טוב, בוא ננסה משהו, זה לקחת את החסכונות. כל החסכונות. לקחת כסף שיכול היה לקנות משכנתה, אולי איזה דירה, נכון. להתחיל את החיים, ולשים נכון. את זה על קלטת. נכון. אחרי שגם קיבלת מלא, לא, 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 לא. תשמע, אתה אומר זה אומץ או שזה אין שכל? זה אומץ קצת מחושב, כי ידעתי שאוהבים אותי, וידעתי כבר שרו את השירים. הייתי מופיע בקניונים, והייתי ממלא קניונים עוד לפני שהייתי מפורסם, פשוט מדהים. כזה מפה לאוזן, הנה המבולבל הזה, כן, תבוא, תבוא. ואז באמת שמנו את כל הכסף, שזה 375,000 שקל. וואו, הרבה. כן, המון כסף, על הקלטת הראשונה. ומסתבר שזה הצעד הכי משמעותי ונכון. זה בעצם הרגע בו נולד המותג, יובל המבולבל, כי אז באמת ראו אותי על המסך הגדול, בבית. ואז גם הגעתי לערוץ הופ דרך ה... מה זה? היה לך ערוץ... אתה היית ערוץ הופ, בוא. אני זוכרת שנים שכאילו אין, זה אתה. ערוץ הופ זה סיפור מעניין, כי באתי אליהם עם הקלטת ואמרתי להם, אתם יכולים לשדר אולי שיר או שניים מהקלטת, והם לקחו את הקלטת וצפו בה ואמרו לי לא, תודה. ואחרי שהם אמרו לי לא, אז הילי, חורב כסותו, שהיא אחרי זה הייתה מנכ"לית ערוץ הילדים, אחרי שאמרו לי לא, היא לקחה את הקלטת הביתה, שמה בבית, היא רצה והיא מספרת שיום אחד היא חוזרת מהעבודה והיא רואה שכל השכונה בבית שלה צופים יובל המבולבל ומגלגלים מצחוק, ואז היא אומרת, טוב, כנראה שהילדים אוהבים את זה, ואז החליטו כן לשדר את זה, ואז בזכות הילדים הגעתי בסוף להצלחה. אתה אוהב אותם. ואז הגיעה הצלחה, וברגע שהגיעה זה כל רץ מאוד מאוד מהר. כן. אז איך מתמודדים עם הצלחה? זה דבר מעניין ש... תמיד אתה רוצה להצליח, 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 ויש הרבה מנטורים, איך מצליחים, איך מצליחים. אבל אף אחד לא מספר איך מתמודדים עם הצלחה. נכון. ונכנסתי פשוט לסחרור, כי
כמו ילד בחנות צעצועים, אתה הנה, הנה, והכל קורה והכל נפלא, והנה אני מפורסם, והנה אוהבים אותי. והילד הדחוי שלא הזמינו אותו לאף מסיבה, פתאום מוזמן להשקות ולמסיבות, ואני כזה זורם עם הכל, ועושה הכל, ונכנע להכל, וגם מעמיס עליי עוד ועוד ועוד. עוד עבודה? עוד דברים, עוד פרויקטים? עוד עבודה ועוד לחץ, ואתה מחפש לדרכים לברוח מכל הלחץ הזה, וכן, מה שנקרא, יש ביטוי באנגלית, work hard, play hard. זאת אומרת, אתה עובד קשה, אתה גם לבלות, ואז באמת הגיעו הסמים, היום אני יכול להגיד את המילה, פעם הייתי יש להגיד את זה, אבל היום אני כל כך שלם עם כל הדרך וכל מה שעברתי, אז אין לי גם לדבר על זה בחופשיות. ברור, אחרת לא הייתי... שזה בעצם, את יודעת, זה התחיל בזה ש... כולם עושים, והנה... יש נקודה שאתה זוכר? ששם זה התחיל? כן, אני זוכר שהייתי באירוע עם עוד כל מיני סלב, ופתאום בא אלה, בוא איתנו לשירותים, אנחנו עושים כמה פסים, ואני כזה, מה? סבבה, כן, שמעתי על זה, ראיתי את זה, יאללה, אני אחד מהחבר'ה, אני כבר מקובל, אני מפורסם, זה התחיל משם, ואז הגיע באמת לשלב שאתה מתחיל לקחת את זה על בסיס קבוע, פעם בשבוע, פעם בשבועיים. אף פעם לא יודע, לא יכול להגיד שהייתי מחור, כי עדיין ניהלתי חיי משפחה וניהלתי עסק, אבל היו את הבריכות האלו. ואני יכול לספר לך מתי זה התפוצץ הפרשה, זה מדהים. המשכתי לקחת את הסמים האלו ולא הרגשתי טוב עם זה. רציתי להפסיק, כל מה אמרתי, מפסיק, ועוד פעם נפלתי. עוד פעם יפסיק, עוד פעם, כל פעם הייתי בעליות, בירידות, ואז יום אחד אמרתי, די, נמאס לי. והייתה לנו הופעה בצפת, והלכתי לקבר של הארי הקדוש, וטבלתי במקווה של הארי, וכשיצאתי משם אמרתי, אלוהים, בבקשה, תעשה משהו שזה יפסיק. ויום למחרת, שלום יובל, מגיעים מהמשטרה, בואו נקרא את זה. מדהים. יום למחרת נפתח כל הדבר הזה. מדהים. ואני זוכר שהייתי בדרך לחוקר במשטרה, ובדרך אני אומר, יום אלוהים, אני יודע שזה קשור למה שאמרתי אתמול. אבל למה ככה? לא אמרתי למה ככה. לא? אמרתי, אני סומך עליך. אני יודע שיהיה לו קל, וזה פצע שצריך לפתוח אותו, וחדשקון שצריך לפוצץ אותו, וזה יכאב. אני מוכן לזה. אני ממש הרגשתי, אני מוכן לצאת לקרב. אמרתי, אבל אני יודע שאתה איתי, שבטך ומשענתך, הם ינחמוני, אני הולך על זה, אתה איתי ואני... הרגשת שאיתך לאורך כל הפרשה? הרגשתי שהוא איתי לאורך כל הפרשה. כי תמיכה מכולם קיבלת? כן. מכל הסביבה? באופן מפתיע, את יודעת, זה היה מדהים, כי... במשך הקריירה שלי, החיים שלי, עשיתי הרבה... מסתבר שעשיתי הרבה טוב לאנשים, גם הרבה... לא תמיד זכרתי את הדברים שעשיתי. עד היום לא זוכר, יובל, כן. את האופי שלך, אתה עושה, אתה לא זוכר. אבל ילדים שליוויתי אותם באמת בדרכם האחרונה, והתנדבויות, פתאום אתה רואה את הכל צף ברשתות החברתיות, וזה מאוד חימם לי את הלב וזה חיזק אותי. גם האמונה. להגיד בבוקר חסדיך ואמונתך בלילות. בבוקר, שהכל מואר, הכל טוב ויפה, אתה אומר חסד, תודה, תודה, אבל בלילות, כשחושך, כשקשה, אמונתך, שם האמונה, זה מה שבאמת יחזיק אותי. אבל איך הבית תפקד בתקופה הזאת? שוב, כאילו קיבלתי תמיכה וחיבוק ממיכל, והיא גם ידעה מה קורה. היא הייתה מודעת לזה? היא הייתה מודעת לזה, והיא אומרת, די, יובל, לא נתפסיק עם השטויות, מה משלי, תמיד, הכל בחיבה והכל באהבה, וכשזה קרה, ובכיתי, וואי, בחיים לא בכיתי כל כך הרבה, בכיתי, אני זוכר שבכיתי איזה 4-5 ימים, ונגמר לי, לא יצא דמעות, ואני המשכתי לבכות רק בלב, זה היה דבר שמוזר. אבל היא כל הזמן חיבקה אותי, והייתי בוכה ואתה מחבק אותה. התמונה הזאת שאני בבית, במיטה, ולא יצאתי מהמיטה המון זמן, והיא כל הזמן באה ומחבקת ותומכת, זה דבר שאני לא אשכח אותו לעולם, וזה... היום אני אסתכל על זה אחורה, עם חיוך, אבל גם אם, את יודעת, יש איזושהי צלקת, שאני גם מקבל את הצלקת הזאת, וזה חלק ממי שאני עכשיו. והילדים היו מודעים? יש את הגדולים, יש את הקטנים, כן. הקטנים לא מודעים. ברור. הגדולים קיבלו כל מיני... הערות בבית ספר, אז החלטנו איזה יומיים שלושה שלא הלכו לבית ספר. זה לא השפיע ממש, כי הם יודעים מי אני, הם יודעים מי זה אבא שלהם, והם יודעים
יודעים גם שאני עושה הרבה טוב, הם שדרך שבה מציגים את הדברים, וגם הם רגילים מזה שבתקשורת מנפחים דברים, והם מנסים ליצור רייטינג וכולי. כעסו עליך, הילדים? אני לא יודע. לא אמרו לי. לא אמרו לי זה, אבל דיברתי איתם, והם כולם גם תומכים ואוהבים. התנצלת בפניהם? כן. גם בפניהם, גם בפני... בעיקר בפני אשתי, ובעיקר, בעיקר... ביקשתי מעצמי סליחה, שזה הדבר הכי חשוב. מה ביקשת סליחה מעצמך? שהבאת את עצמך למקום הזה? כן. כעסת על עצמך שלא עצרת? לא כעסתי. זה היה כמה שלבים. שלב הראשון היה איך נתתי לעצמי להגיע למקום הזה, איך הגעתי לפה בכלל. וזה מה שמעניין שאתה בתוך המסונבר, מאור הזרקורים וההצלחה, עולה לך קצת לראש, לא יעזור, זה בכל זאת ככה, מרים אותך למעלה ומידת הגאווה. זה כל כך מפתיע אותי, אבל לשמוע אותך מדבר ככה, כי לאורך השנים כל הזמן פגשתי אותך, ברוך השם, כל פעם ילד וכל מיני ילד אחר מתמכר ליובל המבולבל וכל הזמן הצגות. אף פעם לא הייתה לי את ההרגשה הזאת עליך, שאתה, וגם באתי לראות אותך בתקופה הזאת, שהיה את כל הפרשה עוד לפני שהתפוצצה, לא ידעתי אז, אבל נכון. ראיתי, זה לא שהייתה לי הרגשה... עלה לו. אני יודעת כשעולה לאנשים. לא, אבל יש הבדל בין עלה לו לאיך שהוא מתייחס כלפי אחרים, שזה תמיד הייתי נחמד לאחרים. הפנימי אתה מתכוון? אבל יש את הפנימי, יש את הפנימי. אני, את יודעת, כן, הצלחתי, איזה יופי, כן, הנה, אני מגיע לי, כן, אני עכשיו, אני רוצה לפצות את הילד ההוא שלא קנו לו שום דבר, אז אני אקנה לי הכל, ולא הזמין אותו למסיבות, אז אני אלך למסיבות. אבל אתה במרדף, אחרי משהו שלא תוכל לעולם להשיג אותו. נכון. וגם אתה לא צריך להשיג אותו, אתה צריך... אני זוכרת שגם קראתי כתבה שדיברת על זה, שאתה היית ממש בסחרור של קניות, ממש כמו התמכרות, שכל הזמן קנית וקנית וקנית. כן, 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 נכון. מה, היית צריך לעבור ממש גמילה? זה היה עד כדי כך, או...? לא, זה לא עד כדי כך לעבור גמילה, אבל אני חושב שהפרשה הזאת, זה היה בשבילי בום. התעורר. ופשוט התעוררתי. ולא היו חברים שראו מהצד ואמרו, יובל, מה קורה, מה זה? כן, גם אתם החברים, גם חברים חלקם גם בעניינים. הם עדיין חברים? כן, עדיין חברים. אבל בתקופה הזאת אתה מגלה גם שחברים זה... יש חברים ויש חברים, יש חברים שבאמת שם בשבילך, יש חברים שקצת נעלמים בתקופת, שזה גם בסדר, לא שופט אף אחד, אבל באמת זה נתן לי מין סינון כזה, מי באמת... חברים שאכפת להם, ועד כמה משפחה זה דבר חשוב, וזה הדבר ש... אשתך מחדש. שבו אתה צריך להשקיע. כי זה מעניין, איך הגעתי גם למקומות האלו? רציתי לדאוג למשפחה. עכשיו, כי לדאוג למשפחה, אתה צריך לדאוג לפרנסה. כי לדאוג לפרנסה, אתה רץ אחרי עבודה. אתה רץ אחרי עבודה, אתה שוכח את המשפחה. אז מה עשית? זה ממש ככה. אז באמת היום אתה מבין את האיזון, ולהבין שהאישה בעיקר, והמשפחה, זה... מקור הברכה, וזה מקור הפרנסה. שם צריך להשקיע. זה הגרעין. זה הגרעין. מהגרעין הכל נבנה החוצה, ולא הפוך. ואתה משקיע. אני היום. משקיע, ואני נהנה מכל רגע. אני, כן, אני רואה את התמונות המשפחתיות עם הילדים. כיף לי בבית, וזה... כן. כן. זה מזכיר, תמיד הייתי בבית, אז לא הייתי גם ממש בבית, הייתי חצי בעבודה. וכשהייתי בעבודה, הייתי חצי בבית. אז היום אני בבית, אני בבית. שאני בעבודה, ואני בעבודה, ויש את האיזון הזה, חשובה. וזה נפלא לראות איך הכל פתאום זורם, הכל מצליח. ולאחרונה התחלת גם לפנות לקהל באמת יותר מבוגר, ולעשות הרצאות, זה כאילו כיוון שמעניין אותך? כן, אני אגיד לך, כי כל מה שחוויתי, אני הרבה פעמים אומר לעצמי, איזה בזבוז עם כל מה שחוויתי היה לחינם. טוב, לחינם ממש לא, אני חושב שזה יציל לך את החיים ואת המשפחה ואת הבית. אבל, אבל, אבל סבבה, אני שומר את זה לעצמי, ונו, מה? מה אני עושה? מה? אני כל החיים שלי יצרתי לאחרים מתוך החוויות האישיות שלי. וזאת החוויה שעברתי, אז מה, אני שמור אותה לעצמי? מספיק לי שאני אדבר על זה גם עכשיו ברעיון שבן אדם אחד מקשיב, וזה עושה לו משהו. זה שווה הכל. אם אתה בא ועושה משהו למען אחר, ולא משנה מה עברת ומה חווית, תיקנת עולם, תיקנת בן אדם, שינית מחשבה, זה היה שווה. זה כל הסבל שווה, כי הנה, עשית משהו שבאמת עזר למשהו. ואז אמרתי, אני רוצה לקראת זה צעד אחד קדימה. ובניתי הרצאה, שנקראת הדרך שלי, מדברת על דרך. כי בסופו של דבר זה הכל דרך, ודרך זה דבר שבוחרים.
ושאלת השאלות, האם הדרכים שלנו נכתבו מראש, או שאם אנחנו באמת בוחרים, אז באמת התשובה היא שגם וגם, שגם. נכון. כל כתוב והרשות נתונה. בדיוק. רגע, אז יש לך שיר על זה, נכון? יש לי שיר על זה, נכון. תביא את הגיטרה. אז אתה הולך לשיר לנו שיר? כן, הדרך שלי. אוקיי. מספר באמת על למצוא את הדרך ולהאמין בעצמך, שאתה יכול לעבור כל דבר. ולבחור בטוב. בטוב ובאור. אפשר? בטח. יוצאים לדרך. בעולם שבו כולם חושבים אותו דבר, מחפש את המקום שבו הזמן נגמר, מנסה להתקדם בתוהו הגדול, להיות חזק ולא ליפול. כל כך הרבה דרכים, כל כך הרבה עצות, המון המון שבילים ואין סוף אפשרויות. בחושך מסביב יש נקודה אחת של אור, היא בתוכי ואני יכול לבחור. ואני מאמין בעצמי, כי אני זה אני, והאמת בתוכי. ואם רק אסתכל בליבי, אמצא את הדרך שלי. זה השיר האהוב עלינו בבית. איזה כיף. בטח. תודה רבה רבה, יובל, שבאת באמת וחלקת את הסיפור, ואני מאחלת לך שתמשיך לחלוק את האמת שלך בכל מקום. אמן, תודה רבה, תודה רבה לך. תודה, תודה נשמה, ואנחנו נתראה בתוכנית הבאה, שיהיה לכם לילה טוב.